יש רק הים. עיניי נלך על המרומים, שלח נא ברכתך אלוקים. ברכני ותן לי כוח לדעת להביא וגם לסלוח, עשה שלעולם לא אפול, לא אמעד, ושיותר לא אשאר לבד. ברכני ותן לי כוח לדעת להביא וגם לסלוח, עשה שלעולם לא אפול, לא אמעד, ושיותר לא אשאר לבד. מול קהל גדול ולפניך אלוקים, מודה אני לך על מעשיך. נתת לי הכל, נתת לי חיים, את כל העושר מצחוקם של ילדים. נושא עיניי אליך למרומים, שלח נא ברכתך או אלוקים. ברכני ותן לי כוח לדעת להביא וגם לסלוח, עשה שלעולם לא אפול, לא אמעד, ושיותר לא אשאר לבד. ברכני ותן לי כוח לדעת להביא וגם לסלוח, עשה שלעולם לא אפול, לא אמעד, ושיותר לא אשאר לבד. ברכני ותן לי כוח לדעת להביא וגם לסלוח, עשה שלעולם לא אפול, לא אמעד, ושיותר לא אשאר לבד. ברכני ותן לי כוח לדעת להביא וגם לסלוח, עשה שלעולם לא אפול, לא אמעד, ושיותר לא אשאר לבד. רק אליך אלוקיי קורא אני בלי קול, רק אותך תמיד ביקשתי,
אותי קורא שיחה מתוך הלב, ותהי לי את הדרך שלא אהיה נופל, ותהי לי את הדרך שלא אהיה נופל. כי ידעת את קולי, וידעת מה כואב, מה כואב, מה אסור ומה מותר, מה רע ומה ישר. אני יודע מעיניך לא נעלם דבר, אני יודע מעיניך לא נעלם דבר. יש תמים וחכמים ויש בני אדם, ואדוני ישחקו את גבה ליבם, ולשונם כצדיקים בסתר חינתם. אף לך הכל כלול, לך בורא עולם, אף לך הכל כלול, לך בורא עולם. כי ידעת את קולי, וידעת מה כואב, מה כואב, מה אסור ומה מותר, מה רע ומה ישר. אני יודע מעיניך לא נעלם דבר, אני יודע מעיניך לא נעלם דבר. כי ידעת את קולי, וידעת מה כואב, מה כואב, מה אסור ומה מותר, מה רע ומה ישר. אני יודע מעיניך לא נעלם דבר, אני יודע מעיניך לא נעלם דבר. כי ידעת את קולי, וידעת מה כואב, מה כואב, מה אסור ומה מותר, מה רע ומה ישר. אני יודע מעיניך לא נעלם דבר, אני יודע מעיניך לא נעלם דבר. תודה רבה לידי המקהלה. אני מבקש להזמין את צבי קרימולובסקי, תלמיד הישיבה התיכונית בית יהודה ותושב כפר מימון, ואת נועה אבני, תלמידת אולפנת צביה שדות נגב, תושבת מעגלים, נציגי הנוער שדות נגב, לשאת את ברכתם לפני נשיא המדינה. כבוד נשיא המדינה, אורחים נכבדים, חבריי לספסל הלימודים, שמי צבי קרימולובסקי, תלמיד כיתה י"ב בישיבה התיכונית בכפר מימון, דור שלישי בשדות נגב. גם 3 מאחיותיי לומדות במערכת החינוך של המועצה, בגן, בבית הספר היסודי ובתיכון. בשמי ובשם תלמידי שדות נגב, ברצוני לספר לך, כבוד הנשיא, בקצרה, על מערכת החינוך הנפלאה בה אנו מתחנכים.
שדות נגב ידועה כאזור חקלאי מובהק. מערכת החינוך במועצה ידעה לזהות בזמן את צורכי השוק ולנצל את משאביה והידע החקלאי הרב שנצבר כאן לפיתוח ובניית תוכניות לימוד בתחום החקלאות. את האהבה והקרבה לאדמה ולחקלאות אנו יונקים בבית, ומערכת החינוך כבר מהגיל הרך מוסיפה נדבכים חשובים בתחום זה. גן מדעי מעודד חקר הסביבה של עולם הצמחים והטבע, את הרצף ממשיך בית הספר מעגלים, שמקנה לתלמידיו חוויית לימודים משפחתית חובקת קהילה, תוך התנסות בגידול ירקות. אולפנת צבי הממשיכה בקו זה ומציעה לתלמידיה מגמה חקלאית ברמה גבוהה. בנוסף נפתחה השנה מגמה חדשה לכימיה במרכז מחקר ופיתוח, בה מלמדים חוקרים מובילים בתחום המדע והכימיה, שותפים למיזם נגב נובל וקרן איקה בישראל. המועצה רואה בנו הצעירים ממשיכים את הרצף הלימודי גם באקדמיה, ובכך הופכים לדור העתיד של מדענים שכה חסרים כיום למדינת ישראל. עיני כל נשואות אלינו, אל דור העתיד, ההבטחה הגדולה. אנו דור המתחנך על ערכי אהבת המולדת, על כך יעידו אחוזי הגיוס לצה"ל. השנה התגייסו כ-82% מבני נוער בשדות נגב. גם ערכי תורה ועבודה מושרשים בנו החל מבית הספר היסודי ועד לשנות התיכון, הישיבה והאקדמיה בשילוב תמידי של תנועות הנוער. אנו בהחלט רואים את עצמנו כדור הממשיך לא רק את הרצף החקלאי-מדעי, אלא גם דור המשך לשדות נגב, המקים את משפחתו, בונה את ביתו ונוטע העץ כאן, על אדמת הלס, באחד מ-16 יישוביה. כבוד הנשיא, ודאי התרשמת מן הנוף הירוק, השדות המוריקים, הפיתוחים החקלאיים המתקדמים. האם אפשר להישאר אדיש ולא להתאהב באזור? אנו מאמינים שעתידה של מדינת ישראל טמון דווקא בפיתוח הנגב הצפוני. ממך, כבוד הנשיא, אנו מבקשים, אל תפסיק לחלום ולהאמין בנו בדור העתיד. הבה נגשים יחדיו את חלומנו ונהפוך את הנגב למעצמה חקלאית עם מחקרים פורצי דרך ופיתוחים של זני ירקות ופירות מיוחדים. המשך בעשייתך הענפה בקידום תוכניות בתחום הטכנולוגיה, החקלאות והמדע. בעוד מספר שנים כבר יהיה לך צבא שלם של מדענים. בעזרת השם אנחנו נהיה מוכנים ומזומנים להגשים את חזונך. מכובדי נשיא המדינה שמעון פרס, כבוד ראש המועצה תמיר עידן, כבוד ראש האולפנה הרב רוני קליינברג. מכובדיי כולם, באמונה תתחזק לאומתנו, באמונה יפרח וישגשג יישוב ארצנו. האמונה תיתן נשמה לעם ולשפה, והאמונה תחיה את הכל. בת הנצח היא, ורק המארס אותה יתקיים לנצח. כל הדברים הטובים שבהם תלויה הצלחת אומתנו, אינם אלא סניפים לאמונה כי רק היא משגבנו. בשם נוער שדות נגב ואולפנת צביה, אני מקדמת בברכה את כבוד נשיא המדינה מר שמעון פרס. אדוני הנשיא, בחרתי לפתוח את הנאום בדברי הראיה על כוחה של אמונה. אמונתך ודבקותך במטרה הן אשר הובילו אותך לקבלת פרס נובל לשלום. כתלמידו של דוד בן גוריון היית שותף לחזונו הפרחת הנגב השומם. אנו, נוער שדות נגב, ממשיכים בהפרחת השממה, הבאה לידי ביטוי, ראשית, בהתיישבות בנגב, בפעילותנו החברתיות, השתייכות לתנועות נוער שונות, קבלת האחר, סיוע לקשיש, בנייה ויצירה. יישובי שדות נגב הם פאר ההתיישבות העובדת. בטוחני שאהבתך הרבה ושורשיך העמוקים מיני ים לארצנו הקדושה. הם היו המניע לעשייה ציבורית מכובדת. לעמוד איתן במכשולים, לגשר בין קצוות שונים. דתיים חילוניים, ערבים יהודים, חזקים חלשים, עניים עשירים. כל זאת ועוד הביאוך למעמד הרם והנישא לייצג את מדינתנו בתפקיד המכובד נשיא המדינה. ואנו, בני הנוער, נמשיך את דרכך גם עם דעותינו שונות, להמשיך להאמין ולחלום. כי החלומות הגדולים הם יסוד העולם. חולמים הנביאים, חולמים המשוררים בהקיץ, חולמים בעלי המחשבה הגדולים. לתיקון העולם חולמים אנו כולנו בשוב השם את שיבת ציון. ובדבקות ובאמונה נמשיך לבנות את ארצנו היחידה, ארץ ישראל היפה. בברכת הצלחה בהמשך דרכך, נוער שדות נגב. תודה רבה לנציגי הנוער. אני מבקש להזמין את ראש המועצה, מר תמיר עידן, לשאת את ברכתו לנשיא. צהריים טובים לכולם. כבוד נשיא המדינה מר שמעון פרס, לכבוד הוא לנו לארח אותך כאן במועצת שדות נגב. נמצאים איתנו כאן תלמידי כיתות י"א-י"ב מכל 16 יישובי המועצה, מושבים, קיבוצים ומרכזים קהילתיים.
לפניי נשאו דברים בשם כל תושבי המועצה ובשמי נציגי דור העתיד של שדות נגב, שעליהם גאוותנו ויהבנו. כבוד הנשיא, את דברי החכם באדם בספר משלי, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכין לא יסור ממנה, מפרש הגר"א, ואני מצטט: לפי טבעו תחנכהו ותדריכהו, ואז גם כאשר יסכין לא יסור ממנה. אבל כשאתה מכריחו נגד טבעו, אתה ישמע לך מיראתו אותך, אבל אחר כך בעת יוסר עולך מעל צווארו, יסור מזה. עיקרון זה הוא נר לרגלינו בבואנו לחנך את דור העתיד. תפקידנו הוא לתת ולאפשר לדור הבא את הכלים ואת היכולות להתמודד עם אתגרי העתיד במדע ובטכנולוגיה. עליכם בני נוער יקרים, לבחור להשתלב בחברה הישראלית כמובילים בתחומים אלה, מתוך אמונה ביכולתכם ובסגולותיכם האישיות. בהכירי את צוותי החינוך בשדות נגב ואת השורשים העמוקים מהם יונקים בני הנוער שלנו, אני סמוך ובטוח כי משימה זו תוגשם במלואה, לגאוות האזור ולתפארת מדינת ישראל. כבוד הנשיא, אני מזמין אותך לעלות לבמה לרב שיח עם בני הנוער שלנו. כבוד הנשיא, בבקשה. ברשותך הנשיא, אנחנו נעבור כעת לשאלות מפי של התלמידים. שאלה ראשונה, בבקשה. כבוד נשיא המדינה, שלום רב. שמי אורלב בן ברוך מתיכון ירי הבנות. שאלתי היא כזאת: אחרי קריירה של עשרות שנים ותרומה גדולה למען המדינה ואזרחיה, במה רואה הנשיא את נקודת השיא של עשייתו הציבורית, וכיצד שדות נגב יכולה להשתלב בעשייה זו? במה רואה הנשיא את נקודת השיא של עשייתו הציבורית, וכיצד שדות נגב יכולה להשתלב בעשייה זו? השיא עוד לא הגיע. חכה למחר. תראי, כולנו מטפסים אל ההר יותר גבוה. שמעתי את כבוד הרב, הוא הזכיר את היציאה ממצרים והחנו כאן. אני כל פעם שואל את עצמי, למה זה לקח 40 שנה? סך הכל, אפילו הם הולכים ברגל, ממצרים, נאמר עד באר שבע, שבועיים, 3 שבועות. לפי דעתי, יש לזה משמעות אחרת. הקדוש ברוך הוא רצה שהעם היהודי יחצה את המדבר שבנפש, ולא רק את המדבר של הקרקע. לצאת מבית עבדים ולהיות עם חופשי, זה לא עניין של קילומטראז', זה עניין של מאמץ נפשי והגותי זה. על כן, מה שנגיע לי, יהיה זמן, אני רוצה לדבר עליכם. על השיא שלכם. אני רוצה להגיד לכם 2-3 דברים. דבר ראשון, אני משוכנע שבכל אחת ובכל אחד מכם טמון פוטנציאל הרבה יותר גדול ממה שאתם חושבים, מה שהמורים חושבים, מה שחברים חושבים. אבל כן, אל תשמעו לאלה שאין להם אמונה ולאלה שמסתפקים
במועט. אני לא חושב שיש דבר יותר גדול בחיים מאשר לשרת עניין שהוא גדול ממך. אם אדם משרת את האגו שלו, הוא אדם קטן מאוד. אם אדם משרת את עמו, את ארצו, הוא גדול כגודל הנושא שהוא משרת. ואני אומר לכם, זה לא נופל כמעט מן השמיים. צריך לעבוד וצריך ללמוד, וצריך ללמוד את החדש. כשאמר הרב קוק, צריך לחדש את הישן כל הזמן. ועל כן אני מסתכל על עצמי בגילכם. לא חשבתי שתינתן לי הזכות לשרת את המדינה. זו זכות גדולה. ובשביל זה גם צריך להתמסר, צריך לעבוד קשה, צריך ללמוד ברצינות. אני לא מציע לכם להיות נזירים, שטויות כאלה, אבל החזון, כפי שאני רואה את מדינת ישראל, זו מדינה שצריכה להתבסס על שני דברים. על 10 הדיברות. אין עם יהודי בלי תורת מוסר, בלי מצוות. אנחנו עם מרדני, מרדנו באדנות ומרדנו בעבדות, ומרדנו באפליה כל הזמן, ועדיין לא הגענו לשיא. ומצד השני, ללמוד תורה וללמוד מדע. שואלים אותי לפעמים בהלצה אנשים, מה התרומה הכי גדולה של מדינת ישראל נתנה לעולם? ואני אומר, העם היהודי, מה שהוא תרם לעולם זה אי שביעות רצון. יהודי טוב לא יכול להיות שבע רצון. ושהוא לא חושב שהגענו לפסגה, וזה אני עונה לה. אף אחד לא הגענו בפסגה, אבל כולנו צריכים, כל אחד מאיתנו, לשאוף, ליצור פסגה ולהגיע לפסגה. והדור שלכם הוא דור באמת מתקדם, יותר משכיל, יותר חזק, יותר מסור. ותראו, אתם יושבים במקום שהוא פלא עולמי. הנגב נחשב למדבר. אתם עשיתם כאן גנים ופירות וירקות מן המעולים שבעולם, מהתנועה המבורכת ביותר. אני יכול להגיד שיותר משהארץ השקיעה ביושביה, חלוציה ויושביה הפכו את הארץ לארץ מניבה. ועל כן אני רואה את כל העניין הזה כמסע, והשיא מחכה לנו מחר. גם אז לא נגיע, ושגם אז לא נהיה שבע רצון. אנחנו רוצים עולם טוב יותר, אדם טוב יותר, יהודי טוב יותר, שלום טוב יותר. ככה שעולה מלאכה רבה מאוד. ולפי תפיסתי אני, אדם שמוכן לשרת את הציבור, צריך להבין שמשרת ציבור איננו שולט בציבור, הוא משרת אותו. אני חושב שאין עונג יותר גדול מאשר לשרת. ואין שטות יותר גדולה מאשר להשתלט. זו עצה שאני יכול לתת לכם. תזכרו שיש בכם הרבה יותר ממה שאתם חושבים או ממה שאומרים לכם. אל תבזבזו את זה. אתם גם בעוד 10 שנים יהיה עולם שונה מבחינה מדעית. הקצב של השינויים הוא אדיר, הוא אדיר בהרבה מאוד תחומים. קחו את זה ברצינות, העולם שייך לכם, העתיד שייך לכם, וגם שמעתי את דברי התלמידים וגם את דברי כבוד הרב. בעצם אמר לכם, מצפים את זה מכם. ואתם יושבים על תורה, על מדע ועל עבודה. חקלאות אלה הם הדברים העיקריים. זו תשובתי. כבוד הנשיא, נעבור לשואלת הבאה.
לנשיא המדינה, מר פרס, שלום רב. שמי ג'ניפר דלוש מפריז. אני הסטודנטית במסגרת המכינה התורנית לבנות מצרפת במכללה חמדת הדרום. שאלתי היא כזו: יונתן פולארד, אזרח ישראלי, נמצא בכלא אמריקאי עשרות שנים בעוון ריגול למען ישראל. בקרוב אמור להגיע לביקור בישראל נשיא ארצות הברית. האם הנשיא מתכוון לבקש מהנשיא אובמה את שחרורו של פולארד? ומה אנחנו כאזרחים צרפתים או ישראלים יכולים לעשות למען? אני ביקשתי כבר מהנשיא אובמה לשחרר את פולארד. כמובן שלנו יש חוקים אחרים, ולארצות הברית יש חוקים אחרים. אני לא דיברתי בשם החוק, דיברתי בשם הצד האנושי, גורלו של האיש. יכול להיות שהוא יפר חוק, אבל הוא כבר יושב זמן רב, במצב לא בריא. היות וגם אני נותן חנינות כאן, אז הזכות שניתנה לי לתת חנינה איננה זכות משפטית גרידא, אלא להתחשב במצבו האישי, הנפשי, הבודד של אדם. אבל כן גם מותר לי לגלות חמלה, לגלות התחשבות. וכאן יש גם אורך המאסר שלו, גם מצב בריאותו, וגם עכשיו שיבוא הנשיא, אני אבקש לחזור על הבקשה הזאת. הנשיא הסביר לי, הייתה שיחה די ארוכה בנושא, זה הסביר לי מה טמון בבעיות בעמדה האמריקאית, וביקש לשמור את זה, אני אשמר את זה, אני לא פרסמתי את זה ולא פרסם את זה. אני רק יודע שאוזנו קשובה, הוא שמע, וגם הפעם שיבוא אני אחזור לבקשה הזו, באופן שאני בעצמי מתחשב. אילו נאמר, הנושא מובא בפניי כנשיא מדינת ישראל, בין אם היה יהודי או אפילו לא יהודי, הייתי מתחשב בדברים האלה. זו הכוונה. ככה שתשובתי שאני בהחלט אעלה את הנושא הזה. תודה רבה. בבקשה. יש לנשיא שאלה נוספת. כבודו הנשיא, שלום רב, שמי נועם שלומי מתיכון קבוצת יבנה, ושאלתי היא כזו: הבחירות והמשא ומתן הקואליציוני חידדו מאוד את ההבדלים התרבותיים בין החרדים לחילונים. כיצד ניתן לדעת הנשיא לייצר דיאלוג פורה בין המחנות? תראה, אנחנו מוכרחים באמת להגיע למידה יותר של עבדות וסובלנות ממה שישנה. כבוד הרב הזכיר שאנחנו היינו גם 2000 שנה בגלות, וכמו שהקדוש ברוך הוא העביר אותנו במדבר, אנחנו כנראה שגינו והלכנו לגלות, וידענו פעמיים חורבן. אנחנו מוכרחים להפיק לקח לא רק מעוצמתה של התורה, אלא גם מחולשתו של האדם, שני הדברים האלה. ועל כן, אני חושב שקודם כל צריך לשנות את היחסים. אני אומר לאנשים חילונים, הבוז, חוסר הסובלנות, חוסר ההתרשות, שאתם מגלים כלפי אנשים דתיים, זו שגיאה. מותר להם להתלבש אחרת, מותר להם להתפלל אחרת, מותר להם ללמוד אחרת. כל אדם נברא בצלם, ואצל היהודים אין מתווכים, אין כנסייה. כל יהודי נברא בצלם וקשור לקדוש ברוך הוא. ואנחנו קצת מפריזים בחילוקי הדעות, לא מבחינת הזרם הדתי,
אלא מבחינת, לטעמי, מיזוג היתר בין הדת לבין הפוליטיקה. אני חושב שיותר משהדת תורמת לפוליטיקה כפי שהיא צריכה, הפוליטיקה מקלה בכבוד הדת כפי שלא צריך. אז קודם כל אני בעד הידברות, בסבלנות. אז יש נושאים שרוב מכריע, יש נושאים שכל העם צריך לנהוג בו. יש רוב, יכול להכריע. אבל למשל דרך ארץ שהיא קודמת לתורה, זה לא עניין של רוב. כך אדם צריך להתייחס לחברו, בין אם הוא דתי ובין אם הוא חילוני. עכשיו, בן גוריון הטיל עליי בשעתו לנהל את העניין הזה של שחרור בחורי הישיבה שתורתם אומנותם. ניהלתי את המשא ומתן עם הרבנים, ולא היה לי ספק שצריך לענות. הרבנים אמרו דבר כזה, שכמעט בכל המדינות בעולם שבהם היו יהודים, ואפילו משטרים שלא אהבו יהודים, צארים למיניהם, לא ייתכן שבארץ שלנו לא תהיינה ישיבות. אבל אז דובר באמת על מספר קטן של אנשים, 300, 400 איש. לא הגבלנו, אבל זה מה שדובר. הדבר נעשה מתוך כבוד ומתוך הידברות, ואני חושב שזה היה נכון, גם לא חוק. החוק לא שונה. שגם היום מותר לשר הביטחון לשחרר אנשים מגיוס. מה שקרה לפי דעתי היו הפרזות יותר מדי, ויש גם היום אנשים שאומרים שתורתם אומנותם, וזה לא כך. אני שומע מהאנשים הדתיים אומרים, אם איש מפר את העניין הזה, למה הוא אומר? תורתו אומנותו למעשה, הוא לא מקיים את זה, אז צריך לגייס אותו. כלומר, צריך כאן את האמת. והרמב"ם אמר שיש שני סוגים של אמת. כלומר, האמת האמיתית והאמת ההכרחית. עלינו לקיים את שתי האמיתות. הכרח להגן על הארץ. זו אמת הכרחית. דרך אגב, בתורה כתוב, ואנחנו רוצים שיכבדו את השבת, אבל גם כתוב 6 ימים תעבוד. אז מי שתורתו אומנותו ילמד, אחרים או יעבדו או ישרתו. וצריך לעשות את זה לא כנושא פוליטי, מפני שהניסיון שלי הוא שאם ישנה בעיה, והבעיה הופכת לפוליטית, אי אפשר לפתור אותה. צריך לפתור את הבעיה כבעיה. ואני גם מצפה שהיהודים הדתיים או חרדים ינהגו בכבוד, כפי שצריך לנהוג בכבוד להם. בסבלנות. צריך להבין, נאמר, אפילו יהודי, מה שנקרא חילוני, הוא יהודי. היה לנו ראש ממשלה שהיה לו חוש הומור יוצא מן הכלל, ששמו היה לוי אשכול, עליו השלום. אשכול היה נוהג לספר את הבדיחה הבאה. הוא אומר, אבא, שהיה יינן, עמד למות. קרא לילדים שלו. הוא אמר, אני רוצה לגלות לכם סוד. מה הסוד? שגם הוא אומר מיין, גם מהענבים אפשר לעשות יין, לא רק ממים. אז אני אומר, גם מיהודים אפשר לעשות יהודים. בדרך כזו, בדרך אחרת. ואנחנו, במובן מסוים, עדיין במדבר. אני לא חושב שכבר הגענו לארץ היהודה, ארץ יהודה מבחינה רוחנית, אני מתכוון. ובדרך הזו מוכרחים ללמוד, להסתפק בפחות,
ולנהוג בהבנה ולעשות מאמץ. אני יודע שזה לא נשמע כפוליטיקה מלהיבה, אבל היא אמיתית, היא הכרחית. היה לפני המפלגות הנוכחיות, היה המזרחי והיה הפועל המזרחי. המזרחי, הפועל המזרחי, לפי דעתי מילאו תפקיד במדרגה ראשונה במדינה. הם היו גשר של הרבה סבלנות. אני הכרתי את רוב המנהיגים. אולי אחד הידידים הקרובים ביותר, למשל, של בן גוריון היה הרב מימון, שמאוד כיבד אותו. וגם אחרים. הייתה הידברות מתמדת, תנועה קיבוצית, דתית, חילונית, כמו שיש כאן ביישוב עכשיו, ושכל ה-16 יישובים הם דתיים. אבל חקלאים נפלאים, תוצרת נהדרת. אני גאה בהם, כמו שאני גאה בהתיישבות העובדת כולם. אין שום הבדל. ולצערי הרב, יש יהודים שפורשים מהיהדות. פעם זה היה על ידי התייוונות. עכשיו זה על ידי ירידה מן הארץ. מפני שמי שידע מהארץ אולי יישאר פיזית יהודי, אבל אני לא יודע אם היהדות יכולה להתקיים אם תהיה ירידה מן הארץ. ויש גם הרבה נישואי תערובת. אנחנו עם קטן. והיות שאצלנו אין מיסיון, אנחנו לא מנסים בכוח לייעד גויים. אנחנו צריכים באהבה לשמור על היהודים. אין ברירה. או זו הברירה הנכונה. זו דעתי. אני חושב שתהיה יותר ויותר הידברות, צריך יותר הידברות, לא צריך חוסר סובלנות. ואני חושב בליבי, אני חושב שהבעיה זה שהדת לא צריכה להיות מפלגתית. הדת היא הממד הרוחני של חיינו. ויש מפלגות שזה הממד הפוליטי של חיינו. התערובת הזו היא בעיניי מאוד פרובלמטית, אבל היא ישנה. וגם זה אני לא יכול לשנות בהרף עין. אבל אני בצד שקורא להידברות, שקורא לדרך ארץ, בשני הצדדים אחד כלפי השני. ואם מישהו לא ישר כנפות, זכותו, וצריך לכבד אותו, כפי שהוא לבוש. ומי שרוצה להתפלל בעבודה, תתפלל. ואם רוצים בנות ובנים לחוד, בנות ובנים לחוד. הרעיון של בן גוריון היה שאין כפייה דתית ואין כפייה אנטי-דתית. דת זה לא כפייה, דת זאת אמונה. זה רצון טוב. בגילי ובמצבי אני אומר לכם שהרצון הטוב הוא לא פחות חזק מהאגרוף הקמוץ. אני הייתי 65 שנים, עבדתי בממשלה, כל מיני תפקידים כשאתם יודעים. אני מסתכל אחורה, אני שואל על מה הוצאתי תיקר זמני. אתם יודעים על מה? על חיכוכים. חיכוכים בין אנשים, חיכוכים בין מנהיגים, חיכוכים בין מפלגות, חיכוכים בין מנהיגים. כל הזמן, ללא ערב. עד שפיטרו אותי ונהייתי נשיא. נהייתי נשיא, אין לי מנגנון, אין לי חיכוכים, אין לי בעיות. אבל גיליתי סוד שידעתי עליו קודם. כלומר, אם הייתי ראש ממשלה והייתי מציע חוק או מציא חוק או מציא צו, הביקורת הייתה קטלנית, ההתנגדות הייתה רבה, ההשמצה הייתה מרבית. עוד
אותו אדם שכל כך מתקומם נגד החוק ונגד הכפייה, תבואו אליו ותבקשו שהוא יתנדב בן רגע. ויש לי את הזכות הזו כנשיא. אני מבקש, אני תמיד מקבל תשובות חיוביות מכל חלקי העם. מפני שכמו שזאת ארץ מרדנית במקרים רבים מאוד, כלומר יש לנו הרבה חוקים בתאונות דרכים. כולם מפירים אותם. יש לנו מפירי חוק יותר מאשר חוקים. אבל תבואו לאותו אדם, תבואו לבית הספר, לכיתה א', ותבואו לכיתה י"א או י"ב, תבקשו מהנערים או מהילדים להתנדב בן רגע לכל נושא. זה מדהים. אני לא מכיר ארץ שיש בה כל כך הרבה התנדבות. כשאני מסתכל על אמריקה, למשל, עומד לבוא נשיא אמריקאי, אני שואל את עצמי, מה עשה את אמריקה לארץ גדולה? והתשובה בעיניי היא מפתעת. מה שעשה את אמריקה לארץ גדולה יותר מארצות גדולות אחרות, זה שאמריקה יותר נתנה מאשר היא לקחה. לתת יוצר יותר ידידות ויותר יכולת, כמו כל רצון טוב, מאשר לכפות או לגזול או לקחת או לשלוט. קל ליצור אויבים, אבל נורא עולים ביוקר. שנאה עולה ביוקר, מלחמה עולה ביוקר. אבל אם אין ברירה, תוקפים, צריך להגן. אבל אם יש ברירה, צריך רצון טוב, צריך התחשבות, צריך להבין שהנדיבות יש לה יותר עוצמה מאשר האכזריות. לפעמים צריך אכזריות, אין ברירה, אבל אם אפשר, הכוח האמיתי מונח בצד של נדיבות והתנדבות. וזה השיעור שאני למדתי, וזה השיעור שאני מאוד מאוד רוצה להשמיע גם בסניחה. אל תתרשמו מהכוח, תתרשמו מהרצון הטוב, והיצר הטוב, שיביא אתכם למרחקים גדולים. תודה רבה. תודה רבה לכבוד הנשיא על התשובות המעמיקות והמחכימות. אני מבקש להזמין את מר תמיר עידן, ראש המועצה, להעניק שי לנשיא. אני מבקש להזמין את ילדי מקהלת פרחי שדות נגב לשירת התקווה. כל הקהל מתבקש לעמוד. לא, תתבטא
מבקש להודות לנשיא על הכבוד הרב שזיכנו בביקורו ולאחל המשך ברכה והצלחה בכל מעשי ידיך ובריאות טובה למען המשך לעשות למען מדינת ישראל ועם ישראל. תמיר, איך אתה מסכם את היום הזה של הביקור של הנשיא? כמו שאתם יודעים, אני בשלהי הלמידה פה בשדות נגב, חודשיים בתפקיד בסך הכל. פניתי לנשיא באיזשהו מכתב תודה על ברכותיו לרגל זכייתי, והזמנתי אותו לבוא לבקר פה במועצה. לא ציפיתי שזה יהיה כזה מהר וכזה מרגש וכזה טוב. באמת נהנינו די מהר מבית הנשיא. הביקור תוזמן ל-26 לחודש לפני כשבועיים. הייתה הרבה הערכות סביב הביקור הזה, כי באמת רצינו להפיק ממנו את התועלת. אני אישית התרגשתי מאוד. ביקור כזה בתחילת הדרך נותן הרבה כוח, הרבה מוטיבציה. אתה מדבר עם אדם שעבר בחיים לא מעט, מילא תפקידים של שרים, חברי כנסת, נשיא המדינה, ראש ממשלה, כמעט כל דבר שניתן. שמעתי ממנו על חזון אדיר, אדם בגיל הזה עם כל כך הרבה ניסיון, מדבר איתך על פיתוח הנגב, פיתוח הגליל, רוצה לראות אנשים צעירים, רוצה לראות יוזמות חקלאיות. נפעם מאוד מה שקורה פה במועצה במרכז המו"פ, נפעם מאוד מה שקורה עם החקלאים פה. הוא ראה פה חקלאים נהדרים שבאמת יושבים בחבל ארץ קשה, הנגב הוא לא מקום פשוט להתיישב. וראה פה תעשייה חקלאית שבאמת משווקת לכל העולם, התרגש מאוד. אנחנו אישית ואני בכל אופן התרגשתי מאוד מהביקור הזה. כל עובדי המועצה, התלמידים באמת נערכו בצורה מאוד יפה, היה ביקור מאוד מכובד. אנחנו מאוד מאוד שמחים על הביקור הזה, ואנחנו נשמח עוד לביקורים כאלה בעתיד, כי זה באמת הדברים שנותנים הרבה כוח להמשך העשייה. בהזדמנות הזו באמת אני רוצה לנצל את שעות המצלמה שניתנו לי, ובאמת להגיד תודה רבה לכל העובדים, לכל האזרחים, לכל התלמידים, המורים, החברים, לכל מי שנתן חלק באירוע. באמת אנשים עבדו פה ימים כלילות להצלחת הביקור המרגש הזה. עשיתם הרבה טוב לכולנו, באמת תודה רבה לכולם.